להשם אליי! אחד השיטות של היצר הרע להרוס אנשים, להרוס בתים, להרוס עולם, להרוס בני אדם, אחת השיטות הגדולות והחזקות ביותר שלו, מה? הוא שם את האדם קודם כל במצב של בלבול. כשרואים את האמת, רואים שהכל שטויות, הכל חלום. אם מחפשים את הקדוש ברוך הוא, מוצאים אותו, לא מחפשים אותו. האסון של הדור, האסון שלנו, כולם הולכים אחרי הזרם, כולם כך, כולם כך. אישה גדולה הולכת נגד הזרם, הולכת עם האמת בכל הנסיבות, בכל התנאים, בכל המצבים. לא לתת לשטן לבלבל את הדעת. הדעת זה משכן קדוש עליון, משכן של השכינה, לא לבלבל את המקום, לא לתמת את המקום. אדם צריך להקרין על סביבתו, להשפיע על סביבתו, על משפחתו, לא להיות מושפע, להיות חזק כמו סלע. התורה ניתנה באש, התורה ניתנה במים, התורה ניתנה במדבר, להגיד לנו שבכל מצב אפשר לחיות עם התורה, באש, במים ובמדבר. אורחת שחקנית קולנוע מאיטליה, צלצלה אליי, אומרת לי, רבא יגן, אני רוצה להיות אצלך בשבת. אמרת לה, תפדלי, מי את? גויה, קתולית, שחקנית קולנוע מאיטליה. מה חסר לה? כל טוב בעולם, בית על שפת הים, בתוך הים. בקיצור, שהיא ישבה אצלי בשבת, בחורה צעירה, אמרת, תגידי, היית השתגעת? מה את כבר פה? אצל השחורים? פה? אומרת לי באנגלית, I found out, this is the best way of life. בדקתי את כל החיים ואת כל הדתות בעולם. מצאתי שהדת היהודית זה הדת, דרך החיים היפה ביותר בעולם. שחקנית קולנוע מאיטליה. הייתה אורחת אצלי בערב שבת. מצאתי שהדרך היהודית, התורה היהודית, החיים היפה.